פעם ישבתי עם עוד אדם שמאוד התיידדתי איתו ומאוד הערכתי אותו, מה שמו, מה יש לי עם שמות היום? המצרי הזה, בוטרוס ראלי. בוטרוס ראלי. בוטרוס היה שמו הפרטי, ועוד בוטרוס, חלק משם המשפחה, בוטרוס ראלי, נוצרי. והתיידדנו, ואני נורא הערכתי אותו, היה לו מוח, שלא רבים כאלה פגשתי בעולם, לא היה אף אחד. מוח אמיתי, מנתח. יום אחד אני יושב אצלו, אנחנו משוחחים במשרד שלו, ארמון מפואר במרכז קהיר, ולא של משרד החוץ, משרד החוץ שכן רחוק, בבניין חסר חן, אבל זה היה אחת מהארמונות העתיקים של קהיר, שהשר ישב בו. הוא לא היה שר, הוא היה מלא מקום שר, משהו נוצרי, ואי אפשר היה שנוצרי יהיה שר חוץ. אנחנו מדברים, באמצע מכניסים לו פתק, הוא פתק כתוב, הוא יקריא לי אותו, כתוב שאריק שרון אמר שמרחב הביטחון של ישראל הוא משתרע מהודו ועד למרכז אפריקה. נשמע משוגע לגמרי, אבל האיש הזה אמר ברצינות, אז בוטרוס אומר, תסביר לי מי זה אריק, אנחנו לא מבינים אותו. אז אמרתי לו שאריק שרון יודע שהוא גאון, ויודע שהוא כמה ראשים מעל כל שאר המנהיגים בישראל, וזה האיש. ויש לו תמיד רעיונות כאלה חובקים עולם. אז הוא אומר, בוטרוס, מה לעשות? איך למשוך אותו לצד שלנו, צד השלום? ואז אריק, זה היה עוד בתקופת המשא ומתן, שאריק אמר, נקים מגדלים בנגב, עשרות יישובים חדשים, והקים מגדלים ככה על החשבון, ולא הבינו אותו. אז אמרתי לו, אריק שרון, קודם כל, מאוהב באריק שרון, הוא משוכנע שאריק שרון הוא גאון הדור, אתם צריכים להחמיא לו. בוטרוס אמר משפט שנחרט לי בזיכרון, מלהחמיא לאנשים יש לנו ניסיון של 7,000 שנה, אין כמונו. ומה קרה? המשך. לסאדאת היה חווה בכפר שהיה מית אבו קום, או להפך קום אבו מית, שכחתי. כפר שהוא נולד בו, והיה לו חווה משלו. והוא רוצה לעשות שם מפעל השקיה מודרני, ולא הולך. כל המומחים המצרים נכשלו. אז אמרתי לו, תזמינו את אריק, אריק היה שר חקלאות, ותחמיאו לו. וכך היה. סאדאת הזמין את אריק לחווה שלו, אמר, אתה יכול לפתור את הבעיה, כולם נכשלו. אריק אמר, תן לי שבועיים. חזר לארץ, גייס את כל משרד החקלאות הישראלית, כל המכונות, כל המומחים, הלך לשם בשבועיים, הוא הצליח לפתור את הבעיה. סאדאת מכנס את כל הגנרלים ואת כל ראשי המשטר עם אריק, ותראו את הישראלי הזה, כולכם נכשלתם, כולכם לא בנקום, האיש הזה הצליח. אריק בן לילה הפך לחסיד של השלום הישראלי-מצרי, חיסל את היישובים מסביב לימית.